חזרנו, אנחנו תמיד שם, בכל מקום. תוכלו למצוא אותנו בגוגל, תעשו קליק, משרד העלייה והקליטה, הפודקאסט הקולטים, ותמצאו אותנו, תמצאו את כל הפרקים שעשינו עד עכשיו, והפעם אנחנו מקדישים את הפרק הזה ליועצי הקליטה, בקהילה. אז מי אלה יועצי הקליטה שלנו שעובדים מעולים בקהילה, בערים ובמושבים ובכל מקום. ואלה בעצם אנשים שהעולים פוגשים אותם פנים אל פנים, והם מלווים את העולים. היועצים האלה עומדים ומסייעים להם בכל תחום, בעיקר בתקופה המורכבת שכולנו חווים. יש לנו הרבה שאלות על היועצים, אנחנו מביאים פה אנשים שידברו, פרק מיוחד מוקדש עבורן. מוכנים? גם אנחנו. הקולטים, הפודקאסט של משרד העלייה והקליטה. שלום נדין. שלום דני. מה נשמע? בסדר, תודה. פרס. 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 היה לנו אחת כזה. כן. זוכרת? בטח. את לא קשורה. לא. בטוח. ממש לא. בטוח. היא לא קשורה למשפחת פרס המוכרת. איפה <laughs> <לפעד> את בארץ? <laughs> אני גרה ברעננה, ואני עובדת uh, במרחב נתניה והשרון. נתניה זה לא השרון, אבל זה גם חלק מהמרחב, זה גם... Uh, כפר סבר עננה, קרני שמרון וכפר יונה. הרבה נסיעות. כן, הרבה נסיעות. אני מתחילה בבוקר במשחד, ואחר כך, אחרי צהריים, אני נוסעת לביקורים בשטח, ואני הולכת לבדוק את הפעילויות שלנו. מה את פוגשת כשאת נוסעת אחרי צהריים לבקר? אז הרבה דברים. ממש יש לנו מגוון של פעילויות. בתחומים שונים. בדרך כלל אחר הצהריים אני עולרת לראות את הפעילויות שקיימות בבית הספר, ובערב זה יותר את הפעילויות מארגנות על ידי החשויות, כי גם אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם הרשויות. לפני שאת תסבירי לנו מה אתם עושים יום-יום, את עצמך עלית, או שנולדת בארץ? עליתי לארץ, אני לא נולדתי פה. מתי עלית? ב-98. מ... הייתי סטודנטית. סטודנטית. עליתי והגעתי ולמדתי תואר שני באוניברסיטת העברית. בשפח... לפני הרבה שנים. לפני הרבה שנים. כן. עלית מצרפת? לא. משוויץ. לא? אבל שם באזור שמדברים צרפתית. שוויץ. כן. גדלתי במשפחת ממש ציונית. יש הרבה קהילה יהודית בשוויץ? יש. קהילה קטנה. אבל יש. עלית ב-98', mm -hmm. וכמה שנים את עובדת במשרד? שבע שנים. שבע שנים. מה mm -hmm. עשית לפני שבע שנים? הרבה דברים. הרבה דברים טובים. כן, כן, אבל המקום שלי פה במשרד. את מרגישה... אני סוגרת מעגל, כי עליתי, וכמו אה, שאמרתי לך, גדלתי במשפחה ציונית, ולכן אני, אני רואה את המקום שלי דווקא במשרד, כי בגלל שהייתי עולה, אז אני מבינה מה שהעולים עוברים. אז אני יכולה לעזור להם. את מרגישה שאת עוזרת? אה, יש שאלה קשה <laughs> ומוחכבת. אה, לפעמים יש, כן, ימים שבאמת אני מרגישה שעושים דברים וכן עוזרים ומקבלים הרבה תודות. ויש ימים יותר קשים אה, שלפעמים רוצים לעזור, אבל לא תמיד יכולים לעזור. תמחישי לי את היום הקשה. <laughs> אה, יש הרבה בירוקרטיה. יש הרבה דברים שהם צריכים לעשות על מנת לקבל את העזרה שלנו, ולתמיד, זה לא תמיד מובן להם. אז זה קשה, עכשיו יש לנו את האתר שלנו, שאני חושבת שהוא באמת נותן כלים, ממש הרבה כלים לכל העולים החדשים. בתקופה שלי לא היה אתר כזה, ואני חושבת שדווקא באתר שלנו באמת אפשר למסור הרבה כלים. תגידי, אז... במסגרת העבודה שלך בקהילה, איזה פרויקטים אתם מעריצים, איזה פרויקטים פועלים כרגע עבור העולי? אוקיי, אז יש לנו הרבה הרבה פרויקטים. אני אספר לכם על דברים שבאמת, את הפרויקטים הגדולים שיש לנו. הפרויקט הראשון שחשוב לציין, הוא פרויקט עבור הילדים ונוער בבית הספר. ואני חושבת, הוא פרויקט באמת משמעותי, כי באמת זה נותן את העזרה. מה זה הפרויקט? יש לנו ככה תוכנית יעל ותוכנית פלא. זה שמות של התוכנית, כן. Okay. אבל מה, מה התוכנית... אנחנו במשרד okay. להקליטה אלופים בשמות. נכון. נכון? נכון. פלא ויעל. נכון. כן. אז זו ככה. זה ראשית תיבות מפלא, אבל אוקיי. Okay. אז ככה, זה פשוט תגבור לימודים לילדים עולים בבית הספר. הילדים, כשהם מסיימים את הלימודים שלהם, הם נשארים בבית ספר איפה שהם לומדים, יש מורה שמגיעה והיא מלמדת אותם לשפר את השפה העברית. לכן זה נקרא תגוב לימודים אחרי צהריים. אנחנו עושים את זה במסגרת של בית ספר היסודי, והם מקבלים גם אחר צהריים, שאנחנו נותנים, והילדים יכולים באמת לשפר את השפה. יש את התוכנית שכרגע התוכנית מתקיימת בהרבה בית הספר. איזה מהם? פלא או יעל? אז יעל, זה יסודי. ויש לנו גם תוכנית פלא, שזה בדיוק אותה תוכנית, פרמטרים אחרים, אבל הרעיון, אותו רעיון, אבל לעל יסודי, כלומר זה לחטיבה ותיכון. ואני צריכה להגיד לכם שאני חושבת שבאמת התוכניות האלו באמת עוזרים את הילדים עולים. כי הם מקבלים את התמיכה שבדרך כלל לא מקבלים, כי כשהם הם חוזרים הביתה, הם לבד בבית, ולכן פה זה נותן להם מסגרת, הם נשארים בבית ספר, לומדים את השפה ורואים באמת התקדמות בלימודים שלהם. אני הולכת לבקר בבית הספר ואני רואה את זה. במיוחד אני יכולה להרגיש את זה כשאני מדבר עם הנוער. Uh, והתחגשתי באמת מסיפור אחד שאחד מהתלמיד אמר לי שבאמת הוא אוהב לעבור uh, לתוכנית כי זה נותן לו מסגרת ובנוסף לזה בזכות התוכנית הוא הצליח uh, לעלות, uh, הוא היה בשלוש או ארבע יחידות במתמטיקה והוא הצליח לעלות uh, באחד uh, מהיחידה אז שמחתי זה היה ממש סיפור הצלחה אז זהו, זה אחד מהתוכניות מאוד, מאוד חשובות שאני חושבת שהמשרד משקיע. עכשיו יש לנו גם כל השיתוף, זה הפרק אחד, יש לנו עוד כל השיתוף פעולה עם הרשויות. אז אנחנו עובדים בשיתוף פעולה והרשויות מארגנות בזכות התמיכה הכספית שלנו פעילויות לעולים ברשות שלהם. ויש לנו מגוון באמת של פעילויות, חוגים, אה, החצאות, אה, אירועים, סיורים. עד כמה עולים חווים קושי בגלל המלחמה? זאת אומרת, שאת עושה השוואה בין העולים שקיבלת לפני המלחמה ותוך כדי המלחמה? יש הבדל. קודם כל אפילו בפעילויות, כי הרשויות וכל גם הגורמים עם מי אנחנו עובדים. הם שינו עכשיו את הסגנון של הפעילויות. אנחנו מארגנים הרבה, לדוגמה, הרצאות בנושא החוסן עבור העולים החדשים. שינינו את השיטת עבודה שלנו. אנחנו מנסים להיות יותר קרובים בקשר ישיר גם עם העולים, לבדוק שהכל בסדר, איך הם עוברים את התקופה. אז יש שינוי, ודאי. קשה להם יותר? כן, כן. ברור, זה קשה לכולם. אז äh, עוד יותר אצלהם. כי הם רק עלו לארץ, והם לא כל כך מכירים את הארץ. אז äh, כן. אם קצת נצלול באופן אישי אלייך, אה, כמה המלחמה היא מקשה עלייך? גם את הסיוע לעולים? אה, כן, כן. יש, אה, יש שינוי. יש שינוי. אנחנו צריכים אה, לכוון את ה... פעילויות שלנו, את ההשגים שלנו, נכנסים למה שקורה במשרד, ברור. תגידי, אז איזה עיר בין הערים כפר סבא, נתניה, קרני שמרון, איזה ערים את רואה שהקהל, הציבור, מאוד מעורב בתהליך הקליטה? אני רואה את כולם. אני לא יכולה להגיד רשות לא זה, אחרת, כן, להגיד, כן, זה שאלה... בוא נקנית מישהו, כן. <laughs> <laughs> לא, זה שונה. כל עיר יש לו, יש, כל עיר יש לו את היופי, את הגוון, הפעילויות שונות, לפי הצורך של מה שיש בשטח. זה נכון שלדוגמה, אם יש קהילה גדולה של דוברי אנגלית, אז המענה... המענה בשטח יהיה שונה אה, מנגיד אה, קהילה לדוברי צרפתית או לדוברי רוסית. אני רוצה לשאול אותך לסיום סיפור שגרם לך להתרגש בשנים האחרונות. יש הרבה סיפורים, אבל... בואי נתחיל אה... מהראשונה, כן. לא, יש הרבה סיפורים. אני, אני תמיד מתרגשת כשאני פוגשת בחרוב או במסגרת שהיא לא במסגרת של העבודה. עולים ברחוב שפתאום עזרתי להם לפני הרבה זמן, או הייתי פשוט בקשר איתם, וזה מחגש אותי לבדוק איך הם התקדמו ואיך הם הצליחו בארץ. ממש מחגש אותי לראות את הדרך שכל אחד עושה, וכל אחד בשלב שלו. וזהו, ואני מאוד אוהבת ללכת, התחלתי עם התוכנית יעל ופלא, כי באמת אני רושמת... לראות את הילדים שלומדים בבית ספר ועושים מאמצים ומסמכים אה, לי איך זה ואוהבים אה, להיות אה, בתוכנית וכולי אה, זה עושה פידבק טוב באמת אני כשאני חוזרת הביתה אני מרוצה שלפחות אה, בתפקיד שלי אני מצליחה אה, לעזור אה, לעולים ברמה שלי נדים פרס אז תודה רבה שבאת תודה רבה כיף. תמשיכי לקלוט, תמשיכי לעשות חיל. תודה רבה, תודה, תודה שהיית רבה. פה. תודה רבה, תודה רבה לך. <צ hoc> <מס>